הולך לישון בפועלים, אני אומר, שלא תקום איזה. וואלה, אבל הכנת לו שם טבחה קטלנית, מה הכנת לו שם? אני לא יודעת מה היה, תאמין לי מה שהיה, אמרתי לשוטרים, תוציאו, תתנו להם, שרק שעמוד להם בגרון. כל פעם שאני מביאה להם משהו, הם אומרים לי, תתאמי, פחות או שזה מורעל. אמרתי לה, כן, אני הייתי תואמת, ואחר כך הם היו אוכלים. תקשיבי, כולם שולחים לי הודעות שהם רוצים את המתכון עוגיות של רחים. אתה יודע, הם היו רוטוויילרים, הם היו. אבל ראית איך סימנתי לשוטר שהם חמישה על הנכים? כן, כן, זה הם, זה אני בבית, צחקתי שעה. נתתי לאנשים לצחוק בימים האלה. האמת, באמת, קצת אסקפיזם בימים האלה זה חשוב. את הבאת לנו את זה בצורה הכי יפה שיש. מה אני אעשה? שמרתי על עצמי, דאגתי לילדים שלי. מה יש לי חוץ מהם? הייתה בעל, אנחנו כבר לא צריכים לבוא בפנסיה, מה מביטוח לאומי. שכנה שלך כתבה לי באחת התגובות, כתבה לי אחת התגובות שהיא שמעה אותך מהחלון ביום שישי, צועקת על בעלך שיזיז את הכיסאות שצריך לנקות את המרפסת. כל העדרים, זה כל העדרים ככה, גם אני עדרי, אני יודע. וואי, אני לא יכולה לראות לחיוך וזה.